טוב, יאללה, בוא נתחיל לשחק. רק מה שעה כזה 6? טוב, בסדר, יאללה, נשחק כזה עד כזה 6:30 ואתחיל ללמוד ל-22 מבחנים שיש לי. יאללה, בוא נתחיל. בוא רק נבחר מפה. זה מרגיש טוב. טוב, יאללה, וואי, שיחקתי כבר איזה 45 דקות, חצי שעה. אני חייב ללמוד לאיזה טריליון מבחנים שיש לי עכשיו. טוב, יאללה. וואי, רק בואו נבדוק שנייה מה עשיתי. העליתי את בול מ-100 ל-200 ל-2000. את מיקו ל-1200, שזה באמת עוד באמת זה עכשיו החלום שלי. גם נדיה טובה, אני אוהב אותה. טוב, יאללה, רק מה השעה? אני מאמר כזה 43 דקות כזה, טיפה עייף אבל. מה? התחלתי ב-6 בצהריים. איך כבר 6 בבוקר? מה? נצא למחוק את המשחק הזה.